האם מעבר עילי בכביש מהיר הוא מקום לגיטימי להציג שלטים ולהביע דעות פוליטיות? התשובה היא כן, אך ערים רבות ומחלקות משטרה אינן ברורות בנקודה זו. הנה מה שבית המשפט העליון אומר על שימוש במעברים עיליים בכבישים מהירים כמקום למחאה. לאחרונה, דניאל הורוביץ קיבל פנייה מתומכי מגה שהציגו שלטים עם תמונות גדולות של המועמד טראמפ. העיר והאנשים שהתנגדו למסרי מגה ניסו לסגור את ההפגנות הללו, על ידי פנייה לקלטרנס, סוכנות הכבישים של מדינת קליפורניה, וביקשו מהם להפסיק את המטרד. זה נקרא וטו של המפריע, כי אנשים שהתנגדו לתוכן הנאום, ניסו להכיל חוקים על קבוצות שדעותיהן, התנגדו להם. זהו הפרה של התיקון הראשון. בית המשפט העליון של ארצות הברית במקרה טריסווי אמר כי מאז ומעולם, רחובות ציבוריים ומדרכות שימשו להתכנסות ציבורית ולדיון, שהם סימני ההיכר של פורום ציבורי מסורתי. בית המשפט אמר שמדרכה ציבורית לא מאבדת את מעמדה כפורום ציבורי מסורתי כאשר היא עוברת מעל מעבר כביש. במקרה פאוסטין נגד העיר והמחוז של דנבר, קולורדו נמצא שמעבר כביש הוא פורום ציבורי מסורתי. אחת המגבלות היא שאסור לתלות שלטים על הגדר של מעבר כביש. זה שייך למדינה. אבל הרחובות וכל דבר אחר מלבד הגדר מוגנים. העורך דין דניאל הורוביץ הוא עורך דין מכובד מאוד בתחום התיקון הראשון, שממוקם בלפאייט, קליפורניה. להורוביץ יש רקורד מרשים, לאחר שטיפל ביותר מ-200 משפטי חבר מושבעים, והשיג פסקי דין רבים בשווי מיליוני דולרים. הוא מומחה מוסמך במשפט פלילי על ידי לשכת עורכי הדין של קליפורניה, וייצג לקוחות בעלי פרופיל גבוה, כולל מנחת תוכנית השיחה מייקל סאבג' והשחקן אל פצ'ינו. הורוביץ ידוע גם ברופאותיו בתקשורת, כפרשן משפטי ברשתות כמו CNN, MSNBC ו-Fox News. אם יש לך בעיה הקשורה לתיקון הראשון, התקשר לדניאל הורוביץ. מספר הטלפון שלו הוא 2831863. תודה.